מחירי הדלק עולים, הלחם מתייקר, מה שמעניין את מדינת ישראל, את העם, את עם ישראל, זה הנחש שנשך את הציצים שלו. מה הייתה ההרגשה הראשונה ששמעת שהנחש מת, נפטר, די? אני כמעט בצבצות מאוד בעיניי. כן. ואז כל הקטע נראה לי הזוי, כי הנשיכה לא הגיעה לשתל. כן. זה הייתה מעין סריטה. איך זה הגיע למצב שכל הדיילי ניוז והדיילי מירור והסן ניוז וכל זה כתבו שהוא נפטר, שהוא מת מהרעלת סיליקונות? מה זה, את הוצאת את הידיעה הזאת? ממש לא, זה נראה לי הזוי ותמוהה. וואלה. ונראה לי שסתם שמועה. הנה הנחש שהגיע, יאללה. וואי וואי. זה אותו נחש? זה אותו נחש. איך קוראים לו? ג'יימס. ג'יימס. הפעם אנחנו לא עושים שטויות. הפעם בלי ליקוקים, בלי זה, בלי נשיקות. ואם הוא נשאר אותי שוב? הוא אוהב אותך, אז אני לא משנה. אני הייתי בחדר מיוחד שאתה, אני הייתי בחדר עד 3:30 לפנות בוקר. תחזיקי אותו אבל בצוואר. הלו, אל תפחידי אותי. וואי וואי וואי, כבר הוא מתחיל. הצוואר שלו, הצוואר שלו. חבר'ה, הוא מתכונן נראה לי. לא, לא, אל תתחיל עם השטויות שלך. למה? אתה לא רוצה? אני, טוב, אני רוצה, כן. יש לי כבר את השבע מיליון צפיות, הכל בסדר. אם היא תהיה נשיכה נוספת... וואי, וואי, הוא לא יכול להציע אותי. החלטתי, ש? הוא מתחפש לחווה. לחווה זה מעולה, וואי. אבל איפה התפוח? התפוחים. התפוחים, החווה והשקוליות. רגע, בואו נראה אם הוא ימשך. הוא ימשך? וואי, וואי. כמעט. אתה יודע, אז שהוא הוציא את הלשון? הלשון שלו הייתה, היא מתפצלת. כן, יש לו שתי להבות. הוא מגיע לי, מה אני עושה שטויות? נכון. לואי, לואי, כן, לואי אוהב לנושא. מה השם שלו? זה במבה. במבה?